אנשים, מה קורה? זאת שופעם, אני מיכל. אז חגיגות יום העצמאות ה-66 קרבות, ואני אתן לכם טיפים איך להתארגן בצורה קצת מקורית. בעיפרון כחול ולבן אני עושה מגני דוד קטנים. ודגל ישראל, ותתעלמו מכישרון הציור המזוויע שלי. אם תרצו, תוכלו לעשות גם אייליינר כחול ולמרוח מסקרה ואודם בצבע כחול או באיזה צבע שבא לכם. אל תעמיסו יותר מדי, כי כל המוסיף גורע. המים, בעין אחת אני מורחת פס לבן ובשנייה כחול. כדי שהשיער יהיה טיפה מיוחד, אפשר להוסיף פפיון כחול לקוקו או לשיער פזור, לאסוף שני חלקים למעלה, לגלגל ולחבר ביניהם בפפיון. תבחרו איזה לק כחול שבא לכם, ולק נצנצים ולק לבן, ותיצרו על הציפורניים שלכם מגן דוד או משהו שיתאים ליום העצמאות, כמו הדוגמאות האלו שבעצם הבאתי לכם מגוגל. כדאי שתביאו בקבוק מים, כי זה אירוע מאוד מצמי, וכסף כמובן לקנות כל מיני שטויות ואוכל. לא אהבתי את השרבולים של החולצה הזאת, אז פשוט גזרתי אותם ומתחתי את הקצוות כדי שלא יראו סימנים. יכולתי גם לגזור את הצווארון, אבל פשוט העדפתי שלא. הלבוש שלי מאוד יום העצמאותי, כמו שאתם רואים, מכנסיים כחולים, חולצה לבנה קצרה כי יהיה חם, כפכפים שיהיה נוח ומעוברר, ושרשרת מגן דוד קטנה. אז מקווה שתהנו ותחגגו המון המון, ביי!